נמצאים בעיצומו של מהלך של מאמר ג' תחת יצחק על חנוכה. בחרנו לפתוח דווקא המאמר הזה, משום שבישיבה לומדים בחורף הזה מסכת שבת, והרב רוטנר התחיל במסכת שבת את המאמר הזה שלו, ומשם הוא התקדם. והכותב של דבריו, שלמדנו עד כאן, הוא ש... אנחנו מוצאים שחנוכה הוא המועד האחרון מהמועדים של ישראל. רוצה לומר, יש מועדי תורה, שלושת מועדי התורה ושני מועדי דרבנן שקבעו חכמי ישראל, מועד הפורים ומועד החנוכה. והתפיסה האסטרוסופית שלו, אומר הרב רוטנר, שלכל חג יש תכנים, וכל התכנים הללו ביחד הם, עמודים שעל גבם נבנה הגשר שעליו צועד עם ישראל עד ביאת המשיח. וכל מועד מוסיף עוד תוכן נוסף שאין במועד אחר. והעובדה שחנוכה הוא מועד אחרון, פשוט של דבר הוא שהתכנים של החג נותנים לנו מספיק כלים כדי שנוכל לצעוד עד אחרית הימים. מה אם כן התוכן המיוחד שיש במועד הזה שאין במועדים אחרים? ואז הוא אומר, לכאורה התוכן הוא שלילי, כי אנחנו הרי מוצאים שהיוונים גזול, השכיחה בתורתך. ובאמת מצאנו שהתחילה איזושהי תופעה חדשה בימי יוונים שלא הייתה קום לכם, והיא המחלוקות. כלומר, לא שלא היו מחלוקות וויכוחים קודם לכן, אלא שקודם לכן הוויכוחים הללו הוכרעו את ההכרעה, והנה פה אנחנו מוצאים לראשונה מחלוקת על הסמיכה שאין הכרעה בה, וזוג אחר זוג של תנאים ואין הכרעה. והדבר הזה לכאורה מעיד על חולשה, כי אנחנו מצפים שבסופו של דבר התורה תהיה חתוכה, וזה אם כן מלא שאלה. אז בימי יוונים נוצרה חולשה לכאורה בלימוד התורה, אז מה אם כן תרמה חנוכה לפחות בנושא הזה? אנחנו נמצאים בעוד ג' פעמים שביטולה של תורה זה הוא קיומה, שנאמר אשר שיברת אישה כוכחה ששברת. מעשה שבירת הלוחות היא מעשה של קיום תורה על ידי ביטולה. דבר מדהים, חכמים אמרו שלפעמים ביטולה של תורה זהו קיומה. זאת אומרת, מה שמקיים את התורה זה מעשה ביטול. כלומר, העובדה שמשה רבינו שבר את הלוחות, שזה מעשה מזעזע, זה מה שאפשר לתורה להתקיים. זה מה שקשה להבין אותו. אני לא עסוק בחטא העגל, אבל אני עסוק בעניין שלנו, כיצד הדבר הזה התקבל. ממשיך הרב רוטנר ואומר, והרבו חכמים שלולא אלמלא נשתברו הלוחות, לא הייתה תורה משתכחת בישראל. אז למעשה יוצא ששבירת הלוחות גרמה לכך שאנחנו שוכחים את התורה. מה הייתם רוצים? לא הייתם רוצים לזכור כל מה שאתם לומדים? לא הייתם רוצים לדעת את כל התורה כולה? והנה, דווקא שבירת הלוחות זהו קיומה, זה דבר שהוא בלתי נתפס. באמת, כבר התייחס לזה הנציב בעמק דבר, ולשאלה הזאת, לחטא העגל, בפרשת כי תשא. והוא ממשיל משל לשני אנשים שקיבלו משימה. המשימה הייתה לחצות חדר מפתח לפתח. חדר שיש לו שני פתחים, אמרו לשניהם, אתם צריכים לעבור מפתח לפתח, זו המשימה המוטלת עליכם. האחד היה אדם פיקח, והשני היה אדם סגי נהור. הראשון נכנס לפתח הראשון, ואמרו לו לחצות, אז הוא חצה, ועבר לתוך שניות, הגיע לפתח השני, ושאלו אותו אחרי שהוא עבר ויצא לחוץ, אז שאלו אותו, מה יש בחדר? אני לא יודע. זאת אומרת, עברתי את החדר, חתכתי. השני היה סגי נאור, התחיל ללכת, עכשיו, לא יודע איך ללכת, זאת אומרת, איך סגי נאור הולך בחדר שהוא לא מכיר. אז הוא התחיל לגשש את דרכו. התחיל לגשש כשהוא הולך ליד הקירות, והוא מגיע לדלת, אז הוא פותח את הדלת והוא חושב שזהו, שזה המקום שאנחנו צריך להגיע. אבל מסתבר שזה דלת של ארון,
אז, אז זה דלת של ארון. אז הוא סוגר את הדלת ומשיך הלאה. ואז הוא פותח עוד דלת, ואז זה דלת של ארון מטבח. וקצה בזה, לוקח לו הרבה יותר זמן עד שהוא מגיע אל הפתח שאליו הוא נדרש להגיע. וכשיצא החוצה, שאלו אותו מה היה בחדר, מה אני יכול לתאר לכם? יש שם מטבח, יש ארון בגדים, ומה יש בכל חדר וחדר, בכל ארון וארון. זה משל שראש הישיבה שלי, כהקדמה לדברי הנציב. הנציב אומר שברור שקדושת לוחות ראשונים יותר גדולה מקדושת לוחות שניים. שלוחות ראשונים גם נחצבו וגם נכתבו על ידי הקדוש ברוך הוא. ולוחות שניים, פסולך, שרבינו פסל, הכתב של הקדוש ברוך הוא. אבל כעת העניין, הוא אומר, במשקים מושיבני כמתי עולם, כתוב בגמרא בסנהדרין כ"ד, התלמוד הבבלי, דווקא בתוך החושך, בתוך אי ההבנה, מתוך הצורך להבין, אז ההגיעה הזאת היא מחייבת אותך להעמיק ולחפור יותר ויותר, בסופו של דבר החיסרון הופך ליתרון. ולעומת זאת, אם הכל בא בקלות, יש משפט ידוע של אומות העולם, מה שבא בקלות הולך בקלות. בסופו של דבר הוא שדווקא הקושי הוא זה שמביא אותך להעמקה ובירור. אז אם היינו לומדים ולא שוכחים, אולי נותנים את התורה, אבל היינו נדרשים להעמיק בה. וזו מעלה שיש בחיסרון. לעומת זאת הקושי, שאני והדוגמה הדבר הזה, אם תשבו את הבבלי והירושלמי, קחו סוגיות מקבילות, הבבלי והירושלמי. עכשיו יש שאלה ויש תשובה. אבל בבבלי יש מסע ומתן. בסופו של דבר, זה בירור שאיתו אנחנו מגיעים להבנה עמוקה יותר וטובה יותר. אז נמצא ש... אני חוזר לרב אוטנר, נמצא איפה כשבירת הלוחות היה בה גם משום השכחת התורה. למדים אנו מכאן חידוש נפלא, כי אפשר לה לתורה שתתרבה על ידי שכחת התורה. עד כי באופן זה ייתכן לקבל יישר כוח עבור השכחת התורה. הוא מביא דוגמה אחרת ממה שאמרנו, אבל קרובה לדוגמה. פוק חזי, צאו ראה, מה שאמרו חכמים, כי 300 הלכות השתקחו במאבלו של משה, והחזירו מתנהל בכנס בפלפולו. זאת אומרת, תשאלו, מתי המצב יותר טוב? אצל משה, רוצה להיות נהיה. אני יכול להגיד משה רבינו. שואל את משה רבינו שאלה, מה הוא אמר תשובה? אבל מה? משה יודע את כל התשובות. אבל מה הלאה? שואל את משה רבינו, אתה שואל את הרב שאלה, מה דמרי כזה? אתה מקבל תשובה. אז על המקרה הזה אתה יודע תשובה. אבל מקרה אחר, אין לך מושג. משה רבינו לא נמצא, לא הולך את מי לשאול, וכל מקרה שונה מחברו. כל מקרה הוא מקרה אחר, זו סיטואציה שונה. כל פרט קטן כבר משנה את גוף ההלכה. אז זה שידעת את כל ההלכות שאמר משה רבינו, זה לא מספיק. זה כמו תורה שמותר, תורה שבעל פה. תורה שמותר ניתנה מעת השם. האם התורה שבכתב מספקת שדע תשובה לכל השאלות? ודאי שלא. תורה שבכתב אלה כללים. עכשיו צריך את תורה שבעל פה. אז ברור שמעלתה של תורה שבכתב היא יותר גדולה מתורה שבעל פה. אבל תורה שבכתב היא רק תמצית, אז מילא, למעשה זה לא מספיק. בתורה שבעל פה לתת בידינו מפתחות בדרכים. אז יוצא שהרבה פעמים החיסרון והחולשה זה דווקא מפתח ומקפצה להבנה יותר טובה ורחבה יותר. אותו דבר, נשתקעו 300 הלכות של משה רבינו. די, מה עושים? משה רבינו איננו, מה עושים עכשיו? באתם בכנס והחזרם בפלפולו. אז זה לא משה רבינו, אין לו את המסירה מהקדוש ברוך הוא. הוא נותן לנו כלים, ומהכלים הללו אנחנו יכולים להתקדם ולהמשיך הלאה. זאת אומרת, בעצם כל אותם מידות, למשל, ג' מידות שקיבלנו, כל דרכי הלימוד שקיבלנו, הם מאפשרים לנו. כי תראו, שום תורה שבעולם, שום תורה ושום מערכת חוקים לא יכול לחסות את כל המקרים. זאת אומרת, קורים אלפי מקרים כל הזמן. ולכן אתה צריך בעצם כלים בסיסיים, ארגז כלים, שאיתם תוכל לתת מענה לכל התשובות. לכן הידיעה עצמה היא לא מספיקה. העיקר הוא הכלים, כלומר, הידיעה היא התשתית. זה בסיס. אבל בסופו של דבר צריך כלים. ולכן תמיד אנחנו מדגישים בלימוד התורה בישיבה שהוא מורכב משני חלקים. כלים וקניינים וכלים. זאת אומרת, הקניינים זה הידיעה. כמובן שתמיד חכם, דבר שהוא נבחן בידע שלו. צריך את התשתית, את הבסיס, לדעת. ולא פחות מזה, הוא צריך לרכוש כלים. חוץ מהקניינים, גם כלים. זאת אומרת, מה הוא עושה עם כל הידע שלו? איך הוא מתרגם אותו למעשה? לכן, אומר הרב אוטנר, פוק חזי משרו חכמים כ-300 הלכות השתקעו במבלו של משה והחזרו מתנהל בכנס בפלפולו. והרי דברי תורה הללו שפלפול, החזרת ההלכות, הם דברי תורה שנתרבו רק עד השכחת התורה. זאת אומרת, מאיפה בעצם נוצר כל העניין? כי מחר ונשתקעה תורה, לא הייתה ברירה. לא הייתה ברירה, אז מילא עכשיו צריך לפלפל. אז קיבלנו את כוח הפלפול, שהוא כלי הכרחי.
אצל משה רבינו זה לא היה. משה רבינו הייתה בעיה, הלכו למשה רבינו ונתן תשובות. אז לפלוני נתן תשובות, אלמוני קיבל תשובה. אבל מה אנחנו עושים בלי משה רבינו? ולא עוד, אלא שכל עניין המחלוקת בהלכה אינו אלא מצד שכחת הדבר. זאת אומרת, השאלה כאן החשובה כאן, שמצבצת בתוך הדברים של הרב אולנר, זו השאלה, מחלוקת זו טרגדיה או דבר טוב? מחלוקת זה דבר שלילי, והיה מעדיף שלא יהיו מחלוקות, או מחלוקת זה דבר חיובי. זה מחלוקת ראשונים. יש ראיות רבות לכאן ולכאן, נושא מאוד רחב. הרמב״ם סובר שמחלוקת זה באמת דבר נורא, זה כתוצאה מירידת הדורות, הוא מדבר על כך. שפעם לא היה, כלומר, עד שמאי והלל לא היו מחלוקות. כי המצב היה מושלם מבחינות מסוימות. ומאז שמתחילות הירידות, יש לנו מחלוקות על כל דבר בעניין. ואילו הר"ן סובר לא ככה. הר"ן סובר שבאמת המחלוקות זה חלק מהותי, אינטגרלי מתוך לימוד התורה, ולא צריך להיבהל מהעניין הזה שיש מחלוקות, אלא אדרבה. רק על ידי מחלוקת, אתה מקיף בעיה מכל צדדיה, כמו שהוא מביא הרב אולנר. ולא עוד, שכל יד המחלוקות, המחלוקת בהלכה אינו אלא מצד שליחת התורה. ואף על פי כן, על החכמים, אף על פי שעלו מתרים ועלו מתמים, עלו פוסרים ועלו משאירים, עלו פותרים ועלו מחייבים וכולי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. ונמצא את כל חילוקי הדעות וחילופי שיטות, הם הגדלת התורה והדרתה, נולדות דווקא בכוחה של שליחת התורה. המחמרה מפורסמת בחגיגה. בעצם מה שהגמרא אומרת שם, זה בעצם את הדבר הבא. יש לנו בעיה. עכשיו, כדי שאנחנו נדע אל נכון לדעת מה התשובה לשאלה שבפנינו, אנחנו צריכים להכיר את כל הצדדים שלה. הקושי הגדול הוא שאנחנו לא נקיף את כל הצדדים. לפעמים, אם אנחנו מחסרים צד אחד מן הצדדים, הם מצד הכרת המציאות והם מצד צדדי ההלכה, התוצאה יכולה להיות שהפסיקה שלנו תהיה משובשת. ולכן רק אם אתה מקיף את הבעיה מכל צדדיה, אז רק אז יש סיכוי טוב שבאמת תגיע לפתרון. יש לזה כמה וכמה דוגמאות שכתובים דברי חכמים, שבעצם כשהועלתה שאלה בפני החכמים, כמו שכתוב כאן, עלו מתרים, עלו מתמים, מה זה בא לומר? זה לא שיבוש הדעות, אלא ההפך, כל אחד ואחד הביא צד נכון. והסך הכל של הצדדים הללו זאת תמונה מלאה. תכף למשל, אם למשל יבקשו ממני לצייר, אני אשים פה אגרטל של פרחים, אני יושב כולנו במעגל, כפי שאנחנו יושבים עכשיו, מבקש מכל אחד לצייר את האגרטל. אז כל אחד בעמדה שלו יצייר ציור אחר. הוא צייר מדויק. מדוע? כי הוא רואה את הדברים מזווית אחרת. האם יש פה ציור שאפשר להגיד עליו שהוא שקרי? ודאי שלא. כל אחד מצייר את הזווית שלו. מה האמת? האמת מורכבת מכל הציורים כולה. כלומר, האמת היא שכשאתה מקיף את כל הבעיה מכל צדדיה, ואז, אחרי שאתה מקיף את הכל, אז באמת, הללו מתמים והללו מתארים. כמו שכתוב, תלמיד ותיק היה ביבנה, שידע לתאר את השרץ בקופנון טעמים. מה הפירוש? מה הפירוש שידע? זאת אומרת, היו לו 150 טעמים לתאר את השרץ, אבל זה שרץ הוא טמא. כלומר, היה לו גם לפחות 151 טעמים לטמא אותו. פירוש הדבר הוא שהוא היה תלמיד ותיק במובן הזה שהוא המעלה שלו היה שהוא ידע להקיף, הוא לא אמר טוב זה טמא, רגע בוא נבחן את העניין, צדדים לפה, צדדים לפה, מה יותר כבד, מה יותר קל, מה מכריע, ככה ניגשים לסוגיה. אז המחלוקת היא דווקא מיטיבה, כי המחלוקת היא זו שמביאה את השלמות. לכן הרב קוק אומר, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, כולם מכחכים, יש הרבה מחלוקות וכולי, בסוף יש שלום. אז הרב מסביר, תראו את הרב בסידור, בולעת ראייה, שלום ביור נפלא. אומר שלום, שלום, בתנ"ך אתם יודעים, שלום זה שון שלמות, זה לא שלום אחרי מחלוקת, רוב הפעם. אתה תבוא לבותיך בשלום, אמר אברהם. אבל הכוונה היא שלמות. אז לכן, אתם יודעים אם מרבים שלום בעולם, הכוונה היא מרבים שלמות בעולם. מסביר הרב, כל אחד מהחכמים מראה צד אחר, הוא מיני ומיני, קל הסילה, זאת אומרת, הסך הכל הוא זה שמציג תמונה שלמה, והוא נותן תמונה אמיתית של העניין. ובסוף, בסופו של דבר, כלומר, צריך לעמוד להכרעה, מה מכריע? אותו דבר אומר הרב אולנר, נמצא את כל חילוקי הדעות וחילופי שיטות, הם הגדלת התורה והדרתה, הנולדות דווקא בכוחה של שכחת התורה. כאילו, לשכחת התורה, אז היינו יודעים מה התשובה, אבל לא היינו יכולים לברר. כי היינו יודעים, היינו מגיעים ישר אל הפתרון, אבל איפה הבירורים? ד',
עוד ד', וחידוש עוד יותר גדול יוצא לנו מכאן, כי מרובה היא מידת הבלטת כוחה של תורה שבעל פה, המתגלה במחלוקת הדעות, מאשר במקום הסכמת הדעות. כלומר, איפה אנחנו רוצים, רואים יותר את העניין של כוח של תורה שבעל פה, כלומר, לא תורה שבכתב, שימסרה לנו בצורה מושלמת, אלא תורה שבעל פה, שזה הכוח של פסל חכמים, גם במקום שיש מחלוקת, שאמורים יותר את הכוח, כי כל אחד מציג זווית אחרת, עמדה אחרת. וזה מה שנותן לי יותר, משה יותר מיד חותך את הדין, אלא הבירור שמקיף את הכל הוא יותר משמעותי. כי הלא, באח דאלו ואלו דברי אלוקים חיים, שזה המשמעות, המשמעות הוא שהוא צודק והוא צודק. הוא צודק והוא צודק, משום שכל אחד מציג זווית, גם בית שמאי וגם בית הלל. שניהם היו צודקים. בסופו של דבר יש הכרעה, כי אני צריך להכריע פה. אבל הכרעה היא לא חד כיווני. כן? אלא הכרעה היא הכרעה מורכבת, כי אלה צודקים ואלה צודקים, בסופו של דבר המציאות היא מורכבת וצריך להכריע כמו צד אחד, ומורכבת פחות ומורכבת יותר. כי לא באח דאלו ואלו דברי אלוקים חיים כלולו היסוד, כי גם השיטה נדחית מלאכה דעת תורה היא, אם רק נאמרה לפי גדרי המשא ומתן של תורה שבעל פה. כאן הוא מוסיף עוד שזה גם נפקידה למייסי, כלומר מה אכפת לי מה הדעות האחרות הנדחות מהלכה, בסופו של דבר אני צריך לדעת מה לעשות. הוא אומר שזה גם אפילו משמעות הלכתית לדעות. הרי זו הסיבה שרבי הביא גם את דעות החולקים. נכון, רבי מביא דעות יחידים ודעות רבים, חכמים ותנאים בודדים. בדרך כלל, כשיש רוב ויש יחיד, אז הלכה היא כמו הרוב. בשביל מה צריך להביא דברי יחיד? והיינו משום, דתורה ניתנה דעתם של חכמי התורה, שונו של הרמב"ן. ואם יעמדו למניין אחר כך ויכריעו כדעה נדחית, מקווה לך תשתנה ההלכה, אליבא דאמת. כלומר, הרי זה צריך לדעת שכשרבי מביא את דעות היחיד, משום שדעות היחיד הרבה פעמים יכולות להלכה. בנתונים הללו הלכה היא כמו הרוב, אבל הם דיברו במציאות מסוימת. במציאות אחרת, יכול להיות שדעת היחיד, בהצטרף עוד דברים נוספים, יהיו להלכה. ולכן באמת פעמים רבות, בכל הסוגיות של התורה, אתה רואה שהפוסקים ניגשים לאיזו שאלה, אז הם מצרפים. אומרים, יש פה כמה וכמה נושאים. בנושא הראשון, בית החי כמו הרוב נגד דעת יחיד. הדעת יחיד היא דעה שקיימת, היא לא נדחתה, אז היא קיימת. ואני לוקח את הדעת היחיד הזאת, מצרף אותה לעוד דעתם של רבים בנושא אחר. בסך הכל, בתמונה הכללית, כאן בדעת היחיד הזאת יש מקום כדי להכריע את ההלכה באופן מסוים. זאת אומרת, דעות יחיד לא נדחו מההלכה, הן קיימות בהלכה. הן רק הוכרע נגדם בסיטואציה מסוימת, בסיטואציה אחרת, אז יהיה למקום. ונמצא כמחלוקתם של חכמי התורה מגלה את כוחה של תורה שבעל פה הרבה יותר מאשר הסכמתם. מלחמתה של תורה איננה אופן אחד בין האופנים של דברי תורה, אלא שמלחמתה של תורה, כלומר מחלוקת, היא יצירה חיובית של ערכי תורה חדשים שאין למצוא דוגמתם בדברי תורה סתם. בדברי תורה סתם אומרים לך כך, זהו, אבל זהו רק במקרה הזה, ומה אם מקרה קצת שונה? מלחמתה של תורה אומרת שיש פה מקום לעמדה הזאת, שיכול להיות ש... בסיטואציה אחרת, היא תקבל את הביטוי המרכזי. יחל יוצא שמחלוקת, יש בה השערה, היא נותנת עושר, זה לא קצת עושר תיאורטי, הרבה פעמים גם עושר מעשי. אותי, כן. זה המשמעות של הלכת לבית שמאי. למשל, נכון, זה דוגמה, כן, דוגמה של הלכות שפסיקת הלכה עתידה להשתנות, יכולה להשתנות. לפי המציאות הזאת? גם מציאות אחת, מציאות אחרת, נכון. אותי. על כן יאמר בספר מלחמות השם את ואף בסופה, ופרשו חכמים, אפילו אב ובנו, רב ותלמידו, נעשים שונים זה לזה. מתי? כשלומדים תורה, הם עושים שונים זה לזה. אינם זזים משם עד שנעשים אוהבים זה לזה. בשקפה הראשונה, הדברים הללו באים לשמענו, את הרבותא בגודל כוחו של חיבור אהבה, הטמון בדברי תורה, דהיינו שכוחו של חיבור אהבה זה גדול הוא עד כדי הבטחת הריות הנאמנה, אפילו לאלה שמקודם נעשו שונים זה לזה. זאת אומרת, מה בעצם חז"ל רצו להגיד כאן? שבזמן שהם לומדים תורה, אז הם כאילו אויבים אחד השני. כלומר, וזה אפילו נדרש, למה? זאת אומרת, התפיסה הזאת שמופיעה בדרשה הזאת, היא באה לומר, זה אל תקבל את מה שאתה שומע כתורה מסיני. הרב אומר שיעור, אתה צריך לחשוב היטב, האם מה שהוא אומר זה אמת, ולהקשות עליו. והרב צריך לדעת לקבל את הקושיה, זאת אומרת, לקבל במובן הזה שזו המטרה. המטרה היא לחדד,
לחדד סכין אחת בחברתה. המטרה היא לברר את הדברים, והשאלה באה לברר. וזה צריך אפילו במדרגה שהם שונאים זה לזה. זאת אומרת, מה פירוש שונאים זה לזה? פירוש הדבר הוא שהם מפנים את הגב אחד לשני. כלומר, אני אוהב אותך, אז מה שאתה אומר, אדם שאוהב את השני, אז כל מה שחברו אומר, הוא מקבל, כי הוא חבר שלו, לא? אז הוא מחבק אותו. אתה צריך להיות במדרגת שונא, זאת אומרת, אני מראש יוצא מנקודת הנחה שבה מה שאתה אומר זה טעות. אני מקשה עליך. כלומר, אני לא מקבל, כלומר, מה שיש כאן הוא עמדה נפשית. לא שאני מקבל, כלומר, שאני איזה משפך שאתה שופך, אלא אני דן בדברים שלך. האם הדברים האלה אמיתיים או לא? כלומר, זה נראה לנו ככה עמדה קשה, כלומר, שונאים זה לזה. אבל הלימוד כאן, הלימוד שאנחנו לימדים מכאן הוא ביקורת תהיה. ואומרת שצריך לבקר ולא לקבל את הכל כמו ספור. אז אלא מה? כמובן שכל זה נוסע מתוך אהבת התורה. אז זה נוסע מתוך אהבה. אז בסופו של דבר הם נעשים אוהבים, זה ברור. הדבר הזה לא משפיע על טיב היחסים ביניהם האמיתיים, יחסי הרעות. הוא אומר, לפי הבנה זו, שאנחנו יודעים עכשיו, הרבותא היא בכאן, כי למרות השנאה ששנה מחלוקת, הרי לבסוף באה אהבה ומכריעה אותה, ואינם זזים משם עד שנעשו אוהבים. אבל מכיוון שהתברה לנו הנקודה, כי מלחמתה של תורה היא מדרגת יצירה חדשה, נוספת, מדרגת דברי תורה סתם, הרי בהירות זאת תלמדנו לדעת שאין העניין בכאן שאהבה לבסוף באה היא למרות המחלוקת הקדומה. כלומר, שבתך הם היו שונים במחלוקת ועכשיו הם אוהבים. אלא שכך הוא דרך גידולה של האהבה הזאת, שהיא נולדת ומתגדלת דווקא על קרקע המחלוקת הקודמת. כדי שכל אהבה מגיעה למרום פסגתה בשעה ששני הצדדים יש להם שותפות של יצירה. כבר לומר, למשל, שהאהבה הגדולה ביותר שאנחנו שותפים ביצירה חדשה. אהבה בין בעל ואישה גדלה, זאת אומרת, נבנית בקומה נוספת כשהם יוצרים יצירה. שנולד ילד, זה המלט שמחבר את שני בני הזוג. אז זה תמיד כך, שותפים ביצירה, אז יש לנו חיבור דרך היצירה השלישית שנוצרה. אותו דבר, שני הצדדים המתנגחים בהלכה, אז בהתחלה הם מתנגחים. מה נוצר מזה? יש מחלוקת. מחלוקת בסוף אבל, נגיע לידי הכרעה. אבל כשהם מתנגחים, הרי הם שותפים ליצור, או לייצור של ערך תורה חדש, אשר שמו מלחמתה של תורה. כלומר, עצם הדבר עצמו, כשאנחנו עוסקים מלחמתה של תורה, זו יצירה. הוויכוח, המחלוקת, ההתנקחות, זו עצמה יצירה כבר. כן. אבל אם אין הכרעה, אז... לא משנה. לפי מה שאומר הרב רותם, מלחמתה של תורה, זה הדבר המחודש, זה הדבר הגדול שעוצר. זה לא משנה אפילו אם אין הכרעה, אבל יצרנו פה דבר חדש, מלחמתה של תורה. זה דבר בעל ערך. וזה דבר שנולד מאז תקופת היוונים. אנחנו לא יודעים. אבל מאז ואילך אנחנו מכירים את מלחמתה של תורה. לפני זה אנחנו לא יודעים. מאז שיש מחלוקות מפורסמות שבאו לידי ביטוי בתורה שבעל פה, אז עולה ביתר תוקף הצורך למלחמתה של תורה. למה? כי יוון החשיכו את ידיהם של ישראל. אז אמרנו, ההחשכה הזאת היא השכחה, כלומר שכחו, אפשר להבין את הדבר הזה. כי בחב היו הרבה גזרות על לימוד התורה, מה קורה כשיש גזרות? אז נועלים אל בתי המדרש. אין בתי מדרש, לא לומדים תורה, לא לומדים תורה, התורה נשכחת, כמו בימי מותו של משה. אז מה עושים עכשיו? והיו כמה וכמה פעמים בורות שחורים כאלה בתולדות עם ישראל, כמו בזמן שמעון בן שטח ואחרים שהמיתו את בני ישראל. אז מי מסר את התורה? אבל אז באו חכמים והקימו בכוח פלפולה של תורה, הקימו את התורה מחדש, וזו מלחמתה של תורה. עוד וו. וחוזרים לנו בזה להתחלת הדברים. מציאות של מחלוקת בדברי תורה ההולכת ונמשכת עד ימינו, לא שלא היו מחלוקות קודם, אבל היו מחלוקות מיד הוכרעו, שהמחלוקת נמשכת, נולדה אמנם בחושך יוון. מכל מקום, אין מציאות זו שיור בגולת יוון. זאת אומרת, לכאורה, גולת יוון לא הייתה גולה שלמה. למה? פתחנו ואמרנו, כי הייתה שכחת התורה, תוצאה מזה, אז ממילא בא חושך. אז לכאורה, אתם אומרים שאנחנו ניצחנו, לא ניצחנו. אולי ניצחנו, מבחינה הזאת, שזו תקופה מסוימת. היה שלטון של חשמונאים, והמקדש תואר, אבל ניצחון קטנים. אבל בעצם הפסדנו, כי הייתה שכחת התורה. אומר, לא, גם זה הניצחון. איך היה ניצחון?
פורקן החנוכה על ידי בית דין של חשמונאים הוא ניצחון על חושך יוון, על ידי הוצאת האור בתוך החושך עצמו. כלומר, באמת היה חושך, אבל בחושך הזה נולד אור. משיכת התורה נוצרו המחלוקות. המחלוקות זה דבר שבנה לאחר מכן לתורה שבעל פה. יגדיל תורה ויאדיר על ידי שיכת התורה. ביטולה זהו קיומה. עכשיו הוא בא ואומר, בסיכום היסטורי, בעוד שמפלטן שבבבל של מדי הייתה אמנם רפואה לשיבודה של כנסת ישראל. כלומר, עם ישראל היה משועבד, בבל החריב את המקדש, הלכנו לגלות, בפרס גם כן הייתה גלות קשה. אז ברגע שהאימפריות הללו נפלו, אז עם ישראל יכולה להשתחרר. אבל זה הכל, ולא יותר. הרי בפלטה של יוון היה בה גם משום רתיעה אשר הוכנה מתוך המכה עצמה. כלומר, הוכנו, אבל דווקא המכה עצמה היא הזניקה אותנו קדימה. זה מה שכתוב. כשעמדה מלאכות יוון הרשעה למחה ישראל השכיחה בדרותיך. והנה בתוך השכחה עצמה, באמת הייתה שכחה, הם הצליחו. אבל בתוך השכחה עצמה פתחו פיהם מעיינות תורה חדשים, על ידי פלפולה של תורה מתחדש לבקרים, לשם החזרת בירורה של תורה הולכת ומשתכחת. זאת אומרת, הקושי, כן? הקושי הוא הוליד אתגר, והאתגר הזה הזניק אותנו קדימה. כמו שאנחנו יודעים תמיד בחיים. בפעמים החיים ככה זורמים לאיתם, כשאנחנו עומדים בפני אתגרים, אז האתגר הזה מציף עלינו רב שאנחנו צריכים לאמץ את השרירים שלנו בשביל להגיע. אותו דבר גם לימוד תורה. פעמים רבות, דווקא הקושי הוא זה שמפתח בנו כוחות שאנחנו לא הכרנו. אתם ודאי פה, יש פה בוגרי צבאינו. אתם יודעים שאתם גיליתם בעצמכם כוחות שלא הכרתם קודם. כי קושי הוא מחייב אותך למצוא דברים, לגלות דברים שקודם אתה לא הכרת אותם. הדבר הזה נכון המרבדים של החיים שלנו. בכל מקום שבו אנחנו פוסעים, הדבר הזה נכון. וגם ללמוד תורה, לא רוצה לבעל מקושי. ההפך, הקושי מחייב מתיחת איברים יותר גדול. אבל זה מקפיץ אותנו, זה מגלה לנו דברים שלא הכרנו על עצמנו, ומפתח בנו דברים חדשים. ולכן, חנוכה היא הקביעות האחרונה בסדרי זמניה של מודי הדורות. חוזרים עכשיו להתחלה. מדוע חנוכה זה המועד האחרון? מה הוסיף חנוכה? מכיוון שגם בגוף החושך של השכחה עצמה יתחל למצוא ניצוצי אורה של ריבוי תורה. זאת אומרת, מה שלמדנו בחנוכה זה שבחושך דווקא יש אור. זאת אומרת שהחושך הוא לא גמור, ההפך. כשאדם הולך בחושך, אז הוא לומד למשל לנווט לאור כוכבים. ביום אין לו, כי ביום יש שמש, אז אתה לא יודע. אז איך אתה מנווט? אין לך בעצם, דווקא בלילה יותר קל לנווט בלילה מאשר ביום. גם ביום אתה יכול, כי אתה רואה את מסלול השמש, אתה יכול לדעת, מרחוק ומזרח וכו'. אבל בלילה הניווט, נכון? מה אתה אומר, נכון? בלילה אפשר לנווט יותר טוב. מה? אתה יודע, מדידיה הוא היה חדיך מצטיין בעד אחד. זה, סליחה. אז אתם יודעים שהוא נווט על, כן? אז לכן הוא אומר, שוב אפשר, ובכוחה של סגולה זו, לצעוד במסילת השכחה הארוכה של גלות אדום המובילה עד אחרית הימים. זאת אומרת, חנוכה למד לנו דבר כל כך חשוב, מאז התחילו המחלוקות. זאת אומרת, בחנוכה באמת הייתה שכחה, אבל קיבלנו כוח עצום ולמדנו דבר חדש, שמאפשר לתורה שלנו, תורה שבעל פה להתפתח, גם בזמן של חושך. זו הייתה הכנה לקראת הגלות הארוכה, גלות אדום. 2000 שנה של גלות אדום, שבהם נוצרה היצירה הכבירה הזאת של תורה שבעל פה. עיקרה כמובן היא נוצרה אז. חלקה הראשון הבסיסי, דהיינו המשנה, נוצרה בעיקר בתקופת בישנים וגם קצת לאחריה. אבל אחרי זה התלמוד וכל הספרות הענפה של ראשונים ואחרונים נוצרו בזמן הגלות. וזה דבר מדהים איך עם שמשועבד ומרסקים אותו ולחתיכות, הוא יכול להמשיך הלאה וליצור בתנאים כאלו יצירת מופת כל כך, זה הכל מכוח היסודות שנקרו בימי יוונים. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. זאת אומרת, אז הכוונה היא לעתיד לבוא, באחרית הימים, כשתסתיים גלות אדום בביאת המשיח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. כלומר, הגשר הזה שבין חנוכת המזבח בימי חשמונאים לחנוכת
המזבח של בית שלישי במהרה בימינו.